We have some fascinating stories to tell you about the fast-moving age of electronics in which we live and its effect on you. בארבע מקומות עבודה שונים נתקבלתי, והייתי צריך לקבל החלטה איפה כן ללכת. הכי פחות מרשים, אם אתה מסתכל מהצד, זה היה בסין. זה היה בסין בחדר של אמא שלו. ומה שקרה, שלמעשה איראן הפכה להיות לשוק הייצוא מספר אחד של מוטורולה ישראל. זה הגיע למצב שלא אמרו איפה מכשיר הקשר שלך, אלא איפה המוטורולה שלך. אבל אחד מהם אומר לשני, you know, this is a wonder phone. שמע wonder phone, טלפון, אמר לי, oh, זה השם המתאים לתוך הדבר הזה. ואני מחליט לשבור את הדבר הזה שנקרא נוקיה, כי הם באמת, באמת לא מגיעים לקרסוליים שלנו. אני חושב שהקו המנחה, גם לאז וגם להיום, זה מצד אחד היוזמה והחוצפה הישראלית, ומצד שני העובדה שרעיונות טובים מתקבלים ומבוצעים. אנחנו הרגשנו שמוטורולה היא חלק מהמשטרה, והמשטרה הרגישה שהיא חלק ממוטורולה. זה הייתה פה תמיד מסירות של אנשים, חיבור שלהם עם החברה, ורצון להצליח, וגם אפילו יחסי חברות טובים, שהם חלק מהעניין. זה הייתה תמיד אווירה טובה בתוך מוטורולה. כמו במקרים רבים אחרים בהיסטוריה, גם בסיפור שלנו, הכל התחיל מאיש אחד עם חלום. זה היה כשבאיילון עוד זרמו מים ולא פקקים, האנשים רק למדו להשתמש באסימונים, והמדינה הייתה צעירה. באותם הימים, בדירה קטנה בתל אביב, חי אדם שידע להציץ מבעד לפרגוד העתיד, לצפות את הצורך התקשורתי של המדינה המתפתחת, ולהבין את גודל ומשמעות השעה. שמו היה משה בסין. בסין הבין את התועלת שיכולה לצמוח למדינה שלנו מכניסתה של ענקית תקשורת כמו מוטורולה לשוק הישראלי, והחליט לפנות ישירות לבוב גלווין. I'm so pleased that you mentioned Moshe Basin. How I miss him. I can recall one of the visits we had in my office, and I dared to say to him, Moshe, you are Harutz, you are the pioneer. באותם זמנים, החרם הערבי על מדינת ישראל היה בעיצומו. וזה לא היה קל, ושמעשה כל האנשים שם, במוטורולה, בפרט אנשי השיווק, התנגדו, שפחדו להפסיד את השוק הערבי. הם ידעו שברגע שמוטורולה נכנסת לארץ, הם מאבדים את השוק הערבי. גלווין אמר, לי אף אחד לא יכתיב לאן אנחנו נכנסים. והטיעון שלו היה שהעולם, עולם הסחר העולמי צריך להיות חופשי. המשפחה הזאת לאורך כל הדרך לא נבלה מחרם ערבי, ואפילו ראתה יתרון מסוים, כנראה, בעצם הקיום של החברה בישראל. בגלל שאמר, זה מדינה דמוקרטית, מדינה חופשית, ואני בעד להשקיע במדינת ישראל ולפקים מפעל בישראל. וכך הפך החזון הפועם חרישית בדלת האמות של הדירה הצנועה של משפחת בסין למציאות רועמת בשוק התקשורת הישראלי. בימים ההם, ימי מלחמות ישראל, כוחות הביטחון הפכו ללקוח הטבעי הגדול ביותר של החברה. כבר במכרז הראשון לצבא, אליו ניגשה מוטורולה, הפגינו מהנדסיה תעוזה ואומץ לא מבוטלים. הגשנו את ההצעה, ותוך שבוע קיבלתי זימון להופיע בפני ועדה שישב שם מפקד חיל האוויר, מנכ"ל משרד הביטחון, ואומרים, תשמעו, קיבלנו את ההצעה שלכם, אני רוצה קצת לספר לך על ההצעות של החברות האחרות שפנינו אליהן. זאת אומרת, אחד מהם נתנה הצעה ב-60,000 לירות, משהו כזה, אחד נתנה הצעה ב-75,000 לירות, ואתה נתת הצעה ב-3 מיליון לירות. אז אנחנו רוצים לדעת מה עבר לך בראש. אבל בסוף הם אומרים, החלטנו לתת את זה לכם. אז הוא אומר, אתם צוחקים עלינו? אומר, לא, לא צוחקים, המהנדס שלך הוא היחידי שהבין על מה אנחנו מדברים. גולת הכותרת שאני יכול לציין אותה בזמן שעוד אני הייתי בחברה, זה כמובן פרויקט ורד הרים, שזו הייתה בעצם מערכת שהתבססה כבר על טכנולוגיית
רב-גל, מתקדמת יותר, אבל בשיטה של טטרה, שזו הייתה שיטה אירופאית שפותחה, התאמנו את זה לצה"ל, כשצה"ל הכניס לתוך המכשירים האלה כמובן את ההצפנה שלו. כשפרצה מלחמת לבנון השנייה, החיילים הבינו שבעצם הדרך היחידה לדבר ולשמור על ביטחון קשר, בלי שהחיזבאללה באמצעים איראנים מעקן אותך ויורה עליך, היא לעבור לוורד הרים, ופתאום ממאות שיחות ביום, זה הפך להיות עשרות אלפי שיחות ביום, וכל הצבא התחיל להשתמש במערכת הזאת. כשכל מערכות הקשר במדינת ישראל ובגופי החירום האחרים קרסו, רשת החירום של מגן דוד אדום, של מוטורולה, עבדה ותפקדה. ללא מוטורולה, ללא היכולות של מוטורולה, ללא הכלים שמוטורולה סיפקה למשטרה, המשטרה לא יכלה לתת את התשובה הנכונה בנושא הביטחון. כמו שאמר בוב גלווין, הכוח העיקרי של החברה שלנו מיום היווסדה הוא התחדשות. ואכן, מוטורולה ישראל מעולם לא שקדה על שמריה. היא המשיכה לפתח ולפתח, להמציא ולחדש. וכך באופן טבעי תחומי הפעילות של החברה הלכו והתרחבו. בקרת רמזורים, תחנות חירום בכבישים, חברת החשמל ואפילו מערכות השקיה. אבל החזון היה גדול מכדי להישאר בגבולותיה הצרים של ישראל. השכנים שלנו לא ססו לעשות איתנו עסקים, ועד מהרה פנתה החברה אל שווקי העולם הגדול. החברה צמחה, והשיווק התחיל באמת כלפי חו"ל. לוי ובסין היו ישראלים חצופים. כבר קיבלו את האישור לייצר בארץ, אמרו, אבל תראו, השוק שלנו קטן, מה נעשה? אנחנו לשכנים שלנו לא יכולים. זה ערבים. תנו לנו שווקי ייצוא. נמדו להם השערות. עבדו עליהם טוב ונתנו לנו שני שווקים. תנו לנו שוק קטן שנקרא איראן. ואז מה שהנהלת מוטורולה ישראל עשתה לימים, הקימה חברת בת של מוטורולה בישראל, באיראן, שנקרא מילקום. פתחו לנו את המסדרונות, ושנים סיפקנו להם מערכות. בכמויות גדולות מאוד של ציוד, ניסאים וניידים וכל המשטרה וכך הלאה. איראן הפכה להיות לשוק הייצוא מספר אחד של מוטורולה ישראל. ואת השוק האפריקאי שישראל הייתה ביחסים מצוינים אז איתם. קחו, מה שתצליחו לעשות שם, אהלן וסהלן. בסין למעשה כבר היה ב-63-4 בליבריה, והוחלט שאפריקה שוק טוב. המדינה הראשונה שנבחרה להקים סניף זה הייתה ניגריה. והקמנו שם מוסדות לתפארה, עד היום הזה אני חושב. למיטב ידיעתי זכינו להערכה רבה. התדמית של מוטורולה, ומערכת הקשרים שאנחנו פיתחנו נשארה מאוד מאוד יציבה. פרצנו לשווקים באמת מעניינים מאוד. השוק האירופי, השוק האיטלקי, השוק הצרפתי, השוק האפריקאי והשוק הדרום אפריקאי, ארצות הברית, יפן, וככה מוטורולה התפתחה מחברה באמת שהייתה פחות ממיליון דולר לחברה של מיליארד וחצי דולר. כן. ההימור של בוב גלווין הצליח ובגדול. מוטורולה ישראל הפכה להיות לאחת החברות הגדולות במדינה, והמשיכה לקחת יוזמה גם ברגעי משבר. אפילו כשנוקיה זכתה במכרז להספקת התקשורת לכוחות ההבטחה של האולימפיאדה ביוון בשנת 2004, מוטורולה ישראל לא אמרה נואש. ואני מחליט לשבור את הדבר הזה שנקרא נוקיה, כי הם באמת באמת לא מגיעים לקרסוליים שלנו. ואז אני ממציא עיתון, אני עושה עיתון פייק, שתאריך העיתון הוא שבוע לפני האולימפיאדה. שולח את זה, לא פחות ולא יותר, לנשיא נוקיה. ושם כתוב שהמערכת של נוקיה לא עומדת בפני נפילת אתרים, לא עומדת בפני הצפנה, לא עומדת בפני עשרה סעיפים, ומצרף מכתב לעיתון עם עוד 20 או 30 דברים שאין אותם לנוקיה, אני יודע. כפי הנראה הוא קרא לאנשים ושאל אותם האם זה נכון, תראה, זה נכון. בקיצור, הוא הבין שזה נכון.
נוקיה עשתה פום, בזוף, אפה. כנגד כל הסיכויים, הצלחנו להפוך את הקערה על פיה בדקה 90, וכך זכינו באולימפיאדה. הסימונים. בבוקר השלושה באפריל 1973, ביצע מרטין קופר, מהנדס הפיתוח של מוטורולה העולמית, את השיחה הסלולרית הראשונה בהיסטוריה, מהסדרה השישית של מנהטן. Hi, Joel. It's Marty Cooper. He said, hi, Marty. I said, I'm calling you from a cell phone. And there was silence at the other end of the line. שיחה קצרה זו בישרה את הופעתה של טכנולוגיה חדשה שעתידה לשנות את חייהם של כל בני האדם על פני כדור הארץ, לא פחות. הלו מוטו. כחלוצי העידן החדש, לא התפלא כי הייתה זו מוטורולה ישראל, אשר הביאה את התקשורת הסלולרית אל ארץ הקודש, ועימה גם מילה חדשה לשפה העברית. אז צריך לזכור שפעם הפלאפונים הם נראו ככה. ואני זוכר שעמדתי באוהר, די התעופה באוהר, וקיבלתי שיחה ודיברתי בטלפון בשיחה, ופתאום אני רואה שני אנשים כאלה חמורי סבר ניצבים על ידי. הם אומרים, אל תבעל, אנחנו אנשי טכנולוגיה, ולא ברור לנו איך כזה מכשיר קטן מסוגל להתקשר. אז ניסיתי לרגל אחד להסביר להם את הטכנולוגיה הסלולרית, אבל הם לא תפשו עדיין את הדבר הזה, אבל אחד מהם אומר לשני, you know, this is a wonder phone. שאמר wonder phone, פלאפון. אמרתי, oh, זה השם המתאים לתוך הדבר הזה. ככה בא השם לעולם, השם פלאפון. וככה העסק התחיל. ב-84 משרד תקשורת הודיעו שמוטורולה זכתה במכרז להקמת מערכת. לקראת המכרז ביקשנו מחברת שיווק שתעשה לנו הערכת שוק. הערכת השוק הייתה 7,000 מכשירים לשנה. היום זה מצחיק אפילו להגיד כמה, בשנה הראשונה, ממרץ ועד דצמבר מכרנו 1,600 מכשירים. ואז התחיל לצמוח בקצב רצחני. אני נהניתי מכל רגע מהאתגר הטכנולוגי, בלי להבין שאני חלק מאיזושהי מהפכה שלא חזינו את הפוטנציאל שלה באותו הזמן שעבדנו על זה. So we could predict the essence of our success, but never in our fondest dreams did we guess that you would achieve as much as you have. We thank you for who you are. נהר הזמן אינו עוצר לעולם, וכדי להוביל צריך לדעת להתחדש. כמו בחייו של אדם, כך גם בחייה של חברה. תקופות מסתיימות ותקופות חדשות מתחילות. זה באמת סיפור הצלחה יפה מאוד בנוף הישראלי. לא הרבה חברות שרדו ועברו את כל המשברים ועדיין קיימות ופועלות. מוטורולה מאז ומעולם הייתה הבית הטכנולוגי של המדינה. כל פעם שהיו צריכים איזשהו מוצר ייחודי או משהו, או דבר מיוחד, תמיד באו למוטורולה. זו זכות גדולה לדעת שאתה יכול מחר בבוקר כמפקד לחלום על דברים, ולמחרת להגשים אותם בעזרת מוטורולה ובעזרת הכלים, האמצעים, הטכנולוגיות שלה והיכולות שלה. יצא לי לעבוד עם אנשי מוטורולה לא מעט, כאלוף פיקוד העורף. זכיתי באמת שיתוף פעולה יוצא דופן. חשוב מאוד לפתח את הדיאלוג הזה ולשמר אותו. בסופו של דבר, בערבו של יום ובבוקרו של יום חדש, זה למען ביטחון ישראל. מוטורולה איתנו שנים רבות. שיתופי הפעולה בין מגן דוד אדום למוטורולה מביאים לתוצאה אחת של הצלת חיים. נשיא מוטורולה, אני רוצה שתדע שיש לך במה להתגאות, שיש לך עובדים עם אמביציה מיוחדת, יש לך הון אנושי שאני מקנה בו. מוטורולה לדורותיה ניחנה בצוות בלתי רגיל. הון אנושי זה דבר שהוא לב העשייה של החברה, ורק בזכותו אפשר להגיע ליעדים שהחברה מציבה לעצמה. אני הרגשתי שאני מחויב למוטורולה ישראל,
וכל האורך הקריירה שלי, החברה היא הייתה אולי הדבר הכי חשוב. ואני משוכנע שאנשים באים לעבודה עם שיר בלב. In 1964, Bob Galvin, the son of the founder of our great company, took a risk. He chose to open our very first subsidiary outside the US in Israel. Today, a half century later, we can say that without question his gamble turned out to be a very wise decision. For the past 50 years, the Motorola Solutions team in Israel has been among the company's leaders in the areas of business development initiatives, entrepreneurship, and of course, innovation. The Israeli people's ingenuity and original out-of-the-box thinking combined with their well-known valor has transformed your country into a startup nation and proven to be a key part of Motorola's international growth. All of us at Motorola Solutions appreciate the contributions that each of you make to the success of our company every day. And I wish you many more years of prosperity and achievement. We're counting on you to remain on the leading edge of global mission-critical communications and continue to be a source of inspiration for all of us. Happy anniversary and Mazel Tov. כן, להיות מקור השראה זו אחריות גדולה, והיא מונחת על הכתפיים של כולנו, עובדי מוטורולה ישראל. אחרי חצי מאה של הישגים ומורשת עשירה של חלוציות ומקוריות, יש לכל אחת ואחד מאיתנו בסיס איתן להישען עליו. אבל העיקר, להמשיך ולחלום.